האדם איך הוא נוצר? וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. את העפר הוא כבר ברא לפני, היש מאין כבר נהיה לפני. עכשיו הוא לקח את העפר הזה, עשה ממנו צורה של בן אדם. לפי מה הוא קבע את הצורה? בספר שערי קדושה של מהרח הוא כותב שצורת הגוף היא בדיוק כצורת הנשמה. הקדוש ברוך הוא יצר גוף שהוא מותאם לצורה של הנשמה. ויפח באפיו נשמת חיים, הכניס לו את הנשמה לתוך הגוף, והנשמה יש לה לב רוחני, ריאות רוחניות, גידים, ורידים, עורקים. אומר הזוהר הקדוש, למה האדם עשוי בצורה כזו של 248 איברים, 365 גידים? כי בתורה יש 248 מצוות עשה, 365 מצוות לא תעשה. כלומר, הנשמה נבראה על פי התבנית של המצוות שבתורה. כי האדם צריך לקיים את המצוות, אז הנשמה נבראה על פי זה, על פי המצוות. והגוף נברא על פי הנשמה, כי הוא המכשיר כושר שבונה את הנשמה. אז הגוף קיבל את הצורה של הנשמה. זה חידוש עצום בעצם. כי בעצם מה יוצא מכאן? אנשים רואים כתוב בתורה, וקשרתם לאות על ידיך והיו לתוטפות בין עיניך. מה ההבנה הראשונה? יש לנו יד. אלוקים אומר, אם כבר יש לך יד, תניח תפילין. אבל האמת הפוך. למה יש לנו יד? בגלל שצריך להניח תפילין. הגוף נברא בהתאם למבנה הרוחני של המצוות שבתורה. זה מה שכתוב שהקדוש ברוך הוא יסתכל באורייתא וברא אלמא. דוגמה לכך, לטעות שיש אצל המדענים, ראיתי את זה כבר בכמה דוגמאות, הבאנו אותם בספר המהפך. בחלק הראשון של המהפך הבאנו מחקר של חוקר לא יהודי, שבדק באיזה יום מהלידה גורמי הקרישה מגיעים לבשלות מלאה. בימים הראשונים המספר הוא נמוך. כל יום שעובר, הכבד מתבגר, התפקודים שלו משתפרים, והוא מייצר יותר גורמי קרישה. ביום התשיעי יש רמה של 100%, ביום השביעי יש פחות מ-100%. אבל ביום השמיני ללידה התברר שיש זינוק ברמת גורמי הקרישה שבדם לרמה של 115%. זאת אומרת שהיום הכי מתאים לניתוח, יותר מכל חיי האדם, זה היום השמיני. למה גורמי הקרישה מגיעים לבשלות ביום השמיני? בגלל שיש מצווה לעשות ברית מילה ביום השמיני. והקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא אלמא. העולם מותאם לתורה, לא התורה מותאמת לעולם. הרמב"ן כותב שהתורה היא התוכנית האדריכלית של כל הבריאה. לכן כל אדם מוצפן בתורה, מאורעות חייו, דברים שקורים בעולם. הכל מוצפן בתורה, כמו תוכנית אדריכלית. כל מה שיש בבניין, יש בתוכנית. אז אם כל אחד ואחת מאיתנו נמצאים כאן, חייבים להופיע בתורה. כי אם לא היינו בתורה, גם לא היינו כאן.